שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור שעבר ראינו הגדרה לדטרמיננטה מסדר שלוש על שלוש, והשתמשנו שם בדטרמיננטה הקטנה ללא שורה וללא עמודה. הגיע הזמן בשיעור הזה לתת לזה שם. אז בואו נגדיר את הדטרמיננטה הקטנה. תחילה ניזכר במה שכבר ראינו. יש לי מטריצה ריבועית, התאמה בין המטריצות לשדה נקראת דטרמיננטה, ומסמנים דט דתאי או איי בין שני קווים ישרים. עבור המקרה ש-n שווה ל-1, a זה המספר שיש מטריצה עם מספר 1, והדטרמיננט של a זה המספר שיושב בתוך המטריצה. עבור n גדול שווה 2, אנחנו מקבלים את כל שאר המקרים. לכל aij בשורה הראשונה, אנחנו כופלים סימן, מספר ודטרמיננטה קטנה יותר. ש a שווה ל-abcd מסדר 2 על 2, מקבלים ad מינוס bc. עבור n שווה 3, אנחנו מקבלים את הדטרמיננטה הזאת. לוקחים שורה ראשונה, סימן מספר דטרמיננטה, בלי שורה ראשונה, עמודה ראשונה. עוברים לאיבר הבא בתור, סימן מספר הדטרמיננטה הקטנה, ללא שורה ראשונה, עמודה שנייה, וכן הלאה, עד שמסיימים את האיברים בשורה הראשונה. עכשיו ניתן לזה שם. אנחנו רוצים להגדיר בצורה פורמלית את הדטרמיננטה הקטנה יותר. A מטריצה מסדר n על n, כש-N גדול שווה 2. המינור, ה-IJ של A, מסומן M IJ מינור, ושווה לדטרמיננטה המתקבלת מ-A, ללא השורה i וללא העמודה j. זו למעשה דטרמיננטה מסדר n-1 על n-1. היה לנו n על n, מחקנו שורה, מחקנו עמודה, קיבלנו n-1 על n-1. אתה שואל, למה צריך n גדול שווה 2? שאלה מצוינת. בשביל להגדיר מינור, אנחנו מוחקים שורה ועמודה. מה יקרה אם n שווה ל-1? אנחנו נמחוק את השורה הראשונה, את העמודה הראשונה, ונישאר בלי שום דבר. אז לא נוכל לחשב דטרמיננטה. ולכן מתחילים משתיים ומעלה. אבל אל דאגה, אנחנו זקוקים למינור בשביל להגדיר דטרמיננטה למטריצות שתיים ומעלה. למטריצות אחד על אחד, כבר הגדרנו. למטריצות שתיים על שתיים, אנחנו נעזר במונח מינור. הנה שאלה. כמה מינורים יש למטריצה מסדר n על n? תחשבו על זה רגע. מה אתם חושבים? אהה, כדולמדה מציע n. אתם חושבים שהוא צודק? למטריצה מסדר n על n יש n מינורים? ממש לא. יש n בריבוע מינורים, כי אני יכולה כל איבר במטריצה למחוק את השורה, למחוק את העמודה ולקבל את המינור ה-i, j. ויש לי n בריבוע איברים במטריצה, לכן יש לי n בריבוע מקומות שאני יכולה למחוק שורה ועמודה ולחשב את הדטרמיננטה המתקבלת, שזה המינור ה-IJ. והנה עוד שאלה, כמה מינורים משתתפים בחישוב דטרמיננטה? תחשבו רגע. נכון, הפעם התשובה שלך נכונה, אין מינורים משתתפים, אבל זהירות, זה לא... ה-n מינורים שבא לנו זה n מינורים של השורה הראשונה בלבד. עכשיו בואו נכתוב את ההגדרה של דטרמיננטה עבור n שווה 3 באמצעות מינורים, כי זה יעזור לנו לכתוב את ההגדרה הכללית, אז בואו נתחיל מהמקרה ש-n שווה 3. אז הנה, יש לנו מטריצה 3 על 3 וכבר ראינו שהדטרמיננטה שלה שווה ל... סימן מספר מינור, סימן מספר מינור, כבר לא אומרים יותר דטרמיננטה קטנה. אבל שימו לב, זה המינור 1-1, מחקנו שורה ראשונה עמודה ראשונה. כאן, עבור האיבר A1-2, מחקנו שורה ראשונה עמודה שנייה, לכן זה M1-2, ובאותו אופן זה M1-3, ולכן את כל זה אפשר לכתוב בצורה מקוצרת. סימן מינוס 1 בחזקת 1 ועוד 1 כפול a11 כפול m11 מינוס 1 בחזקת 1 ועוד 2 כפול a12 m12 ועוד מינוס 1, 1 ועוד 3, a13m13. איך אנחנו כותבים סכום בצורה מקוצרת? שימו לב, יש לי כאן אינדקס רץ, 1, 2, 3, והוא מופיע באותו מקום, תמיד בתור האינדקס השני. כאן 1, 2, 3, וגם ב-m, לכן את כל זה אנחנו נכתוב בצורה מקוצרת. סכום מ-1 עד 3 של מינוס 1, 1 ועוד k, כפול a1, k, כפול m1, k. והנה כתבנו את הדטרמיננטה של מטריצה 3 על 3 בצורה קצרה ונוחה. בואו נראה דוגמה. אני רוצה לחשב את הדטרמיננטה של המטריצה הזאת. כתבנו עם שני קווים ישרים ומיישמים את הנוסחה שכתובה פה. סימן מספר מינור, סימן מספר מינור, סימן מספר מינור. ועכשיו, שימו לב מה קרה כאן. את המינור הזה אני לא צריכה לחשב. למה? כי אני כופלת אותו באפס. איזה כיף לכפול מינורים באפס. לא צריך לחשב אותם, כי לא משנה מה יהיה כתוב כאן, בסוף נכפול באפס, וכל המחובר הזה לא צריך לחשב אותו, הוא פשוט מתאפס. ולכן עם מה נשארנו? לחשב רק את שני המחוברים הראשונים. אז יש לי, כאן יש לי 2, מינוס 1 כפול מינוס 2, פחות 3 כפול 4, כאן יש לי מינוס 3, כפול 1 כפול מינוס 2, פחות 3 כפול 5, ומכל זה מקבלים מינוס 10, במחובר הראשון בסוגריים, מינוס 17 המחובר השני בסוגריים, כופלים את זה ב-2, את זה מינוס 3, ובסוף מינוס 20 ועוד 51, ששווה ל-31. וחישבנו. וואו, זה היה שווה. אהה, יש לנו פה שאלה. למה צריך כל כך הרבה מינורים, אם רק אין משתתפים בחישוב הדטרמיננטה? למה הגדרנו כל כך הרבה? אז ההגדרה הכללית מאפשרת לנו לחשב n בריבוע מינורים, ככה זה מוגדר. אז יש n בריבוע מינורים גם אם הם נראים לנו מיותרים, אבל אל דאגה, עוד מעט אנחנו נמצא שימוש לכל n בריבוע המינורים, אז מזלנו שהם שם. בואו נראה עוד דוגמה. מצאו את m2,3 עבור המטריצה a מסדר 4 על 4 הבאה. יש לנו מטריצה 4 על 4, ורוצים שנחשב את המינור M2-3. ל-A יש 16 מינורים, 4 כפול 4 מינורים. מכל 16 המינורים מבקשים מאיתנו לחשב רק אחד, איזה? את M2-3. לכן, אנחנו צריכים למחוק את שורה I, למחוק את עמודה J, שורה 2 עמודה 3, ולחשב את הדטרמיננטה של מה שיישאר לנו. הנה איבר במקום ה-2-3, נמחוק את השורה שלו, נמחוק את העמודה שלו, ונשארנו עם מינור מסדר 3 על 3. נחשב את הדטרמיננטה. M2-3 שווה לדטרמיננטה, זכרו, מינור זה מספר, של 1, 0, 2, 5, 3, מינוס 1, 2, 3, 0, וזה מה שכתוב פה. זו דטרמיננטה 3 על 3, ויש לנו את הנוסחה, אפשר לחשב. סימן מספר מינור, סימן מספר מינור, רשמתי לכם את הכל, אבל שימו לב, המינורים שפה, אלה לא המינורים של המטריצה A, אלה המינורים של המטריצה שיושבת בתוך המינור, M2, 3. זו דטרמיננטה, אבל בתוך דטרמיננטה יושבת מטריצה. זאת המטריצה שיושבת בפנים. ולכן, M גל 1-1, M גל 1-2 ו-M גל 1-3, אלה המינורים של המטריצה שיושבת פה בפנים. בואו נכתוב אותם ונחשב. ושימו לב, גם הפעם, יש לי כאן את האיבר השני, שהוא 0, גם הפעם חסכתי לחשב מינור. כי אנחנו נכפול אותו באפס, אז לא נחשב אותו כבר מראש. אל דאגה, עוד מעט גם לא נכתוב את זה יותר. אז מה אנחנו מקבלים בסוף? יש לנו, המספר הראשון הוא 1, 3 כפול 0 פחות 3 כפול מינוס 1, שזה פלוס 3, זה לא מחשבים, פה יש לי פלוס 2 כפול 5 כפול 3 מינוס 2 כפול 3, ובסוף יש לנו פה שלוש, פה תשע, ובסוף יוצא שלוש ועוד שמונה עשרה שווה לעשרים ואחת. אני בטוחה כבר שעם החשבונות האלה אתם מסתדרים גם בלעדיי. זהו חברים, סיימנו לפעם הזו. בשיעור הבא נוכל סוף סוף לכתוב הגדרה כללית של דטרמיננטה מסדר n על n. תודה רבה לכם.